המכובד, הגאון, רבי אברהם דורי, מחבר ספר שאלות ותשובות, אדרת תפארת. אז כן, להגדיל תורה ולהאדירה בעזרת השם. אמן. טוב, לעילוי נשמת רבי יעקב יוסף בן מרגלית, רוח השם תניחנו בגן עדן. טוב רבותיי, אנחנו היום נלמד בעזרת השם על ההפטרה של השבת קודש. חשוב מאוד קצת לדבר מעניין הנביאים, לא קצת, צריך לדבר הרבה. היום נדבר בעזרת השם על ההפטרה שלנו. ההפטרה שלנו, הפטרת מצורע, הפטרה בספר מלכים ב', פרק שביעי. ההפטרה שלנו, הפטרת מצורע. ולתת רקע קצת על מה שמדובר פה, מדובר בעצם באמצע סיפור. בשביל להבין טוב את ההפטרה של השבוע, אנחנו חייבים להביא קצת רקע מה היה לנו לפני. בדרך כלל זה לא מצוי, אבל יש כמה וכמה מקומות יחידים בדברי ההפטרה שאנחנו קוראים, תמיד שצריכים להשלים מפרקים קודמים. בפרט כאן, שההפטרה שלנו מדברת על הדמות הגדולה של אלישע הנביא. אלישע הנביא היה תלמידו המובהק של אליהו הנביא. אז כמו שאמרנו, ההפטרה שלנו בספר מלכים ב' פרק שביעי, אבל אני קצת אקדים רקע להפטרה שלנו מהפרקים הקודמים. בפרקים הקודמים כבר במלכים אנחנו לומדים על העניין של אלישע הנביא, איך שהיה דבק ברבו אליהו הנביא זכור לטוב. ובשעה שאליהו היה עולה בסערה השמיימה, הוא היו באותה שעה, אומר הירושלמי במסכת ברכות, פרקי הלכה א', באותה שעה מה היו מתעסקים? היו מתעסקים במעשה מרכבה. תראה מה זה אדם ביום הסתלקותו. אליהו הנביא, האם באמת זה נקרא שהוא נפטר מן העולם, או שהוא סך הכל הסתלק מן העולם? זה אנחנו נשאיר בעזרת השם לשיעור מחר ביזדים, שם אנחנו נדבר באריכות על הנושא הזה בלי נדר. כן, אבל עכשיו פה אנחנו נדבר על העניין הזה של אלישע הנביא, שבשעה שאליהו עלה בסערה השמיימה, אמר לו, רבנו, אני רוצה להיות פי שניים מרוחך. תראה איזה שאיפה היה לו. אלישע לא סתם זכה למה שזכה. למה אדם זוכה להיות גדול בתורה? יש לזה הרבה שלל של סיבות. בשביל להיות גדול בתורה צריך הרבה להשקיע. ואלישע רואה והוא מצעק, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו, ולא ראה הוא עוד. ויחזק בבגדיו ויקרעם לשניים קרעים. תראה מה זה, איזה תיאור יש כאן על זמן ההסתלקות שלו. והגמרא במועד קטן, גם בדף כ"ב עמוד ב', גם בדף כ"ו עמוד א', הגמרא שמה מכאן למדה על מצוות הקריאה, שבשעה שתלמיד נמצא על יד רבו אז הוא צריך לקרוע. האמת שלפי ההלכה גם אדם שלא נמצא והוא לא רבו ולא אביו ולא משבע קרוביו, כל מי שנמצא ליד אדם בשעת ההסתלקות, הרי הוא דומה לכספר תורה שנשרף וחייב לקרוע. היום, אז הפוסקים דנו בבתי חולים שעושים כל מיני עניינים, אז מה תגיד להם? שיקרעו כל יום את הבגדים שלהם כמה וכמה פעמים, האחים והרופאים והאחיות? אז מצאו להם סמך לבוא ולהתיר להם, אבל עליו אחי, סתם אדם, קוראים לך, אומרת, שמע, פה יש פה, עכשיו תשלים עניין, שעת יציאת נשמה. שעת יציאת נשמה, אתה נמצא באותו שעה, בין אם זה איש, בין אם זה אישה, יהודי, תקרא מיד, ברוך דיין האמת. אז שמה כתוב, במלכים, בפרק ב', כתוב שכשהם עברו את הירדן, בשביל שאליהו עולה בסערה השמיים, הקדוש ברוך הוא יעד מקום לאליהו הנביא, איפה הוא עולה? זה לא סתם, אלא הקדוש ברוך הוא יעד מקום. וגם לפני שהוא מסתלק מן העולם, לפני שהוא עולה לעולם העליון למעלה, האם בגופו או לא בגופו, זו סוגיה, אמרתי לכם שאנחנו נדבר על זה בעזרת השם
במקום אחר, אבל ויהי כעוברם ואליהו אמר אל אלישע, שאל מה אעשה לך בטרם אלקח מעמך. זה בחינה של צדיק שיש לו כוח ביום ההסתלקות שלו להשפיע שפע גדול לכל הסובב שנמצא איתו. כמו יעקב אבינו שמברך את בניו קודם מותו. אותו דבר ביוחנן בן זכאי בגמרא בברכות כ"ח עמוד ב' מברך את התלמידים שלו. וכן על זה הדרך, גם פה במלכים, כשאתה לומד על הסתלקות אליהו הנביא מן העולם, על העלמתו מהעולם הזה ולעלות לעולם העליון, הלא הוא מאותם אלו שעלו חיים לגן עדן. ככה למדנו גם כן במסכת דרך ארץ זוטה, סוף פרק א', ככה למדנו גם במסכת קלה רבתי בפרק ג'. אליהו הנביא עלה חי לגן עדן. אז מה הוא אומר לו? תבקש, מה תרצה? אני נותן לך. זה דרכם של הצדיקים שיש להם כוח להשפיע עוד לפני שאתה מבקש מהם. הם אומרים לך, תשמע, אנחנו מסוגלים לתת לך השפעה אלוקית, תפדל, מה שתרצה תבקש. וגם אותו דבר רואים אצל אלישע, שגם הוא התנהג בצורה כזו כמו שאנחנו נלמד בעזרת השם בהמשך השיעור. ויאמר אלישע, והנה פי שניים ברוחך אליי, אני רוצה לזכות פי שניים ממך. איפה זה יתקיים? שאליהו הנביא היה על ידו 8 ניסים, ועל ידי אלישע נעשו 16 ניסים. אנחנו נלמד אותם בעזרת השם בשיעור הזה, נקיף בקצרה כמובן, כל נס אפשר להרחיב עליו, הוא, זה הרבה מאוד, אפשר להעריך על כל נס בפני עצמו, אפשר לחלק 16 שיעורים, 16 ל-16 ניסים, באמת, להרחיב עם המדרשים, עם הגמרות, אבל אנחנו כאן נשתדל לתמצת, אני סך הכל נותן לכם הקדמה לרקע של ההפטרה שלנו, הפטרת מצורה. הוא מבקש ממנו, תשמע, אני רוצה להיות פי שניים מרוחך, אומר לו, הקשית לשאול, אבל מה? אם תזכה לראות אותי בשעה שאני עולה לגן עדן, בשעה שאני עוזב את העולם הזה, אם ותזכה לראות את המראה הגדול האלוקי, סימן שאתה ראוי מן השמיים, ואתה תזכה באמת לפי שניים מרוחך. באמת אליהו הנביא עולה בסערה השמיימה, באים רכבי אש וסוסים, מעלים את אליהו הנביא, אלישע רואה את זה, וצועק, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו, תלמידים, הרי הם קרויים בנים, ושיננתם לבניך, דורשת הגמרא בקידושין דף למד, אלו תלמידיך, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. ובאותה שעה שאליהו הנביא עולה למעלה, מיד האדרת שהוא לבש אותה, אדרת אליהו, מיד היא ירדה ויצאה מבגדו, עפה בשעה שהוא, הגוף שלו עלה בסערה השמיימה, לקח את זה אלישע, ועם זה המשיך את דרכו. להמשיך לדרך שלו, הוא עובר איפה? בירדן. מה הוא עושה? בנס הקודם שהם בקעו את הירדן, אלישע ואליהו ביחד נעשה להם הנס. אבל עכשיו, פי שניים מרוחך, הוא זוכה שלבדו נעשה לו הנס, והוא קורע את מי הירדן. תראה מה זה. הנס הזה כל כך היה מעודד את אלישע הנביא, שהוא אומר, תראה, הנה, זכיתי עכשיו לחצות כמו ממש, כמו קריעת ים סוף. מי ראה את כל זה? בני הנביאים. בני הנביאים היו ביריחו, והם רואים את אלישע החוזר. בהלוך, ראו אותו הולך עם מי? עם אליהו. עכשיו הם רואים אותו הולך לבד. אז התפלאו, ויאמרו, נח רוח אליהו על אלישע. בטח זכית שנח עליך מרוחו של אליהו. ויבואו לקראתו, והשתחוו לו ארצה, ואז אמרו לו, תשמע, אנחנו רואים שפה אתה לבד. איפה אלישע? אלישע, איפה אליהו? מה הוא יגיד להם? שהוא ראה אותו עולה בסערה השמיימה? אמרו לו, בטח, הגוף שלו נמצא באיזה מקום, וזה לא כבודו של צדיק כמו אליהו, כמה טרח על עם ישראל. לא כבודו של הנביא שאין לו קבר מיוחד בשבילו. אלישע יודע שהוא לא צריך קבר כי הוא עלה חי לגן העדן. אז הוא מנסה להניע אותם, הוא אומר להם, בשביל מה לכם? אין לכם מה לחפש אותו. מה הם אמרו לו? תשמע, אנחנו ניקח 50 חבר'ה שכל אחד שקול כמו כמה גיבורים, אנשי חיל אלה. הם ירוצו, מה שאדם אחד יכול להספיק נגיד בשבוע, הם יכולים להספיק ביום.
אנחנו ניקח 50 כאלה שבזמן מועט יכולים, איך אומרים, לשוטט פה בעשרות קילומטרים, ואנחנו נמצא. כאלה הולכים מצד צפון, מזרח, מערב, דרום, מתחלקים, חוזרים אחרי 3 ימים, עייפים, וכמובן לא מוצאים שום זכר לאליהו הנביא, כי אליהו הנביא עלה חי לגן עדן. למה באמת הוא לא מנע אותם? אז ראשית כל הם הפצירו בו, אבל לא זו בלבד, אלא משום כבודו של אליהו הנביא, שלא יגידו שאלישע קיבל עכשיו את המושכות, נגמר, אני עכשיו שופט ישראל, לא מעניין אותי עכשיו הנביא הקודם. בשביל שלא להוציא לעז ושלא יחשדו בו, אדם צריך מאוד להיזהר שלא להביא את עצמו לידי חשד, כמו שהגמרא לימדה אותנו בכמה מקומות, ולכן הוא מנע מהם את החשד הזה, ואפילו שהוא מבין שאין למה ללכת. זה מאוד מזכיר את פרשת המרגלים, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שלח לך לדעתך. זאת אומרת, אני אומר לך, תשמע, זה ארץ טובה, אבל מה נעשה? הם רוצים? טוב, אז לדעתך תשלח אותם. כן, ככה זה, הצדיקים לא מונעים, גם כשהם מבינים, הם רומזים לך. הוא אומר לך, תשמע, אין לך מה ללכת. טוב, אתה בכל זאת רוצה? מה אני אגיד לך? טוב, שיהיה לך ברכה והצלחה. מה אתה רוצה? אנשים רוצים להוציא מהרבנים את היתר למה שהם רוצים. אתה מבין? אתה צריך לבוא לרב בביטול, לחכם בביטול, יגיד לו, תשמע, אני, יש לי כאן שני דרכים. זה שתיים. מה אני עושה? ואז הרב יראה, אם באמת אתה בא בביטול, כמו הלבנה, שהיא מבוטלת, ואין לת לה מגרמה כלום, אז הוא משפיע עליך מאור השמש, ואתה מקבל באמת דעת תורה. עליו אחי, לא, אתם יודעים כמה דברים כאלה אני יודע. מה זה מדהים? הייתה, סתם מספר לכם סיפור, היה איזה אחד בטבריה. בקיצור, אז לפני שהוא ככה התחיל לחזור בתשובה, אז הייתה לו איזה מישהי, שהוא הייתה בקשר. לימים, אותו בחור חזר בתשובה. היה בא אצלי לשיעורי התורה ממש מתמיד. אבל מה? ואהבתה שגה תמיד. היה לו בפנים, היה לו אהבה לאותה אישה, והוא רצה להתחתן איתה. אמרתי לו, תשמע, כל הכבוד, אבל היא נמצאת איפה, ואתה נמצא במקום אחר. אין התאמה. פשוט, אין מסורת, אין שבת, אין כלום, אין תארה, גם בעתיד לא, ועוד הרבה פרטים ש... שכן, שהצניעות יפה להם, הצניעות יפה להם בהרבה פרטים שהיו. מה הוא אומר לי? הלכתי לשני צדיקים. הלכתי לרב דוב קוק, והלכתי לרב דוד אבו חצרה. הוא אומר, כבוד הרב, שניהם אמרו לי, אל תדאג, זאתי שלך. אמרתי לו, תקשיב, הגדולים האלה, העטרה לראש שלי. אבל הם אמרו לך את מה שאתה רוצה לשמוע. ואני שמכיר אותך אומר לך שהיא לא תהיה שלך. ואני מתמצאת לכם, זה סיפור ארוך. בסוף אותה אישה התחתנה עם מישהו אחר, בכלל לא הלכה אליו, לא רצתה אותו, לא כלום, כמה מתנות הוא שם למחורי הדלת ביום הולדת. אתה מבין? יום האישה, יום הולדת, חג עצבנות, כל מיני חגים שם להם שם. השתבח שמו. אבל אתה צריך, זה לא שאני הבנתי יותר מהצדיקים האלה. הצדיקים האלה הבינו יותר טוב ממני, וגם הם הבינו שזה לא ככה. אבל זה מה שהוא רוצה לשמוע. אמרו לו, בסדר, יהיה לך, שברכה והצלחה. זה מה שאתה רוצה לשמוע, כך. זה חוכמת חיים של גדולי ישראל. והנה, ויאמרו אליו, אז אנחנו ויפצרו בו עד בוש. תמיד כבר הוא התבייש לסרב להם. אז הוא אומר, טוב, אתם רוצים? יאללה, תפדל, תלכו. וישובו אליו, הוא יושב ברחוב, ויאמר עליהם, הלא אמרתי עליכם, אל תלכו. אמרתי לכם, אין לכם מה ללכת. אמרו, טוב, בסדר. איפה הוא ישב אלישע? ביריחו. אלישע נמצא ביריחו. באו אליו אנשי העיר, אמרו לו, כבוד הרב, רבי אלישע, תראה, פה מושב העיר טוב, איזה שדות, איזה כרמים, איזה מטעים, הכל טוב, הכל נפלא. אבל מה? יש פה שתי דברים מפריעים לכל יישוב העיר. האחד, והמים רעים. מי ששותה מהמים האלה, לא עליכם, המים האלה מקולקלים, נהיה לו קלקול קיבה, נהיה מזיקים לו. דבר שני, והארץ משקלת. אנשים, לא עליכם, מתים. או בגלל המים, או הארץ בפני עצמה היא לא טובה. אז הגמרא בעצמה שואלת, במסכת סוטה, בדף ממזיין עמוד א', שלכאורה פסוק סותר את עצמו מיני ובה. אתה אומר, נכון. אתה אומר מושב העיר טוב כאשר אדוני רואה.
מצד שני אתה אומר שהמים רעים והארץ משקלת. הגמרא אומרת מפה תראה חן מקום על יושביו. אתה לא מבין, כשאתה נוסע לצפון או לדרום, לכל מיני מקומות, אתה הולך לשבת או ליום רגיל, אתה אומר, שמה, פה מתאים בשביל טיול כמה שעות, תן לי לחזור לירושלים, אני לא מבין, או לבית שלך, או כל מקום אחר בעולם שאתה הולך, ואתה שואל את עצמך, תגיד, איך האנשים האלה גרים פה? הכל שקט, הכל שממה, אין כלום. תשמע, התשובה היא, חן מקום על יושביו. בורא העולם עשה שבדירה שאתה גר בה, בעיר שאתה נמצא בה, ביישוב שאתה נמצא שם, אתה תהיה מוכן לשלם כפול כסף כאשר אתה תהנה מהדירה. לפני כ-10 שנים הלכתי לראות דירה בטבריה. תשמע, פה הכל יקר. מאיפה תביא כסף? מי יכול לעזור לך? רק הקדוש ברוך הוא. שם, בזמנו, לפני עשור, היו הדירות 350 אלף שקל בשכונה איפה שאני חיפשתי. היו שכונות 100,000 שקל, 120 אלף שקל דירה. אני מדבר איתכם דירה, 3-4 חדרים, במקומות חרדים. אני לא מדבר איתך, לא מדבר איתך אצל החילונים. לפני עשור, בדיוק לפני עשור. טוב, אני הולך שמה, רואה בניין, רואה עוד דירה, ורואה עוד דירה. אני אומר, תשמע, זה דירות חמודות. אבל מה? לא מתחבר. תשמע, לא מתחבר. אבל דירה ענקית, 150-160 מטר, נוף לכנרת. מה לא? שכונה חרדית, ליד שטיבלך, ליד הכל. תשמע, לא מתחבר. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא לי איזה דירה, שהייתה למעלה מ-10 שנים במחירה. אף אחד לא קנה אותה. לימים, אני לא מגזים אתכם, למעלה מ-400 אנשים יושבי טבריה, ראו את הדירה הזו ובאו לקנות אותה ולא קנו אותה בגלל סיבה כזו, סיבה כזו, סיבה כזו. בגלל צורת הדירה, בגלל השכנים, בגלל פה, בגלל... וואו, כל כך הרבה סיבות היה למה לא לקנות. תשמע, וכשאנחנו באנו לראות את הדירה, אמרתי, תשמע, השתבח שמו, תראה איזה דירה בורא העולם שלח לי. גרושים. אמרתי, תודה רבה, השתבח שמו. למה? ואותה קניתי בסוף. כמובן, לא במחיר שאמרתי לכם, כי המתווך לקח לי מתחת לשולחן עוד 150 אלף שקל לימים. מה זה לימים? שבוע אחרי, באותו שבוע שאני באתי כבר התחלתי למסור שם שיעורי תורה. סייעתא דשמיא. ואז לימים, שנה אחרי, זהו, שאותו היה מתווך שתיווך לי את הדירה ולקח לי מתחת לשולחן 150 אלף שקל, כבר התחלתי למסור שיעורי תורה בכל העיר והכל, אז לא היה לו נעים, כי הוא היה פוגש אותי. והוא... אז הוא אומר לי, יום אחד הוא דופק לי בדלת. הוא אומר לי, תשמע, אתה קנית את הדירה בחצי מיליון, תשמע, יש לי קונה, מוכן לקנות את זה ב-600 אלף. אתה מוכן עכשיו למכור את הדירה? אמרתי לו, תשמע, זה לא מעניין של כסף. נוח לי פה, תודה רבה, שמשמור אותך, שיהיה לך לבריאות מה שלקחת, הכל בסדר. זאת אומרת, בורא העולם עושה לכל אחד, איך, אבל תשמע, אתה יודע כמה מאז אנשים אמרו לי, איפה אתה גרה שם? אוי, רציתי לקנות את הדירה הזו לבת שלי, אבל לא קניתי בגלל ככה. כל אחד, אני אומר לכם, למעלה מ-400 אנשים ראו את הדירה הזו. 10 שנים דירה הייתה בהציעה. ואנחנו, בפעם הראשונה, איך שהגענו לראות את הדירה, ישר מה אמרנו, תשמע, הדירה הזו מתאימה לנו בדיוק. חן מקום על יושביו, חן אישה על בעלה, חן מקח על מקחו. זה ככה. תאר לך, האדם היה קונה דירה, או סוחר דירה, זה לא משנה. כל דבר, או קונה מוצר, ולא מרוצה ממנו, כל הזמן היה חי בבעסה. מה עשה בורא עולם? שאתה תאהב בדיוק את השכונה הזאת, ובדיוק תקנה דירה, או תיקח דירה שתהיה שלך שם. בדיוק יהיה לך את המצעים האלה. אבל שמע, האמש לא. ככה, הקדוש ברוך הוא עשה. חן מקום על יושביו. כתוב, יש לשון ברבותינו. אמרים ככה, כמדומה במאירי. נאה לזה כעורה לזה. היה אחד אצלנו בישיבה, כל מה נאמר, אני רוצה אישה יפה. יפה ותמה. כל הזמן בן אדם רוצה, אישה יפה, אישה יפה. איך כתוב, אישה יפה וחסרת טעם. וקיצור, רצה רק אישה יפה. בסוף מה? אתה יודע איזה אישה? אבי, אני אומר לכם, נורא נוראות, נורא נוראות. ואתה אומר לו, רבונו של העולם, תגיד לי, אתה זה שפסלת את זאת ואת זאת, למה אתה לוקח את...
אומר, אתה לא רואה כמה שהיא יפה? שתבח שמו. מה עושה בורא העולם? חן אישה על בעלה, חן מקח על מקחו, חן מקום על יושבה. מאיפה למדו? מפה. מושב העיר טוב, כאשר אדוני רואה, אבל והמים רעים והארץ משקלת, מי רוצה לגור בכזה מקום? מה עשה השתבח שמו ככה? עכשיו, באו ואמרו לו, המים רעים. אנשים כאן מתים. מה נעשה? אמר להם אלישע, תביאו לי צלוחית חדשה. צלוחית חדשה לא משומשת. תביא לי צלוחית חדשה. ותביאו לי מלח. שם מים, בתוך הצלוחית מים, שם שם מלח, ושפך את זה לתוך מוצא המים. איפה המקור שהמים של יריחו נובעים? משם? השליך את זה שם. ויאמר כה אמר השם, ריפיתי למים האלה, לא יהיה משם עוד מוות ומשקלת. היה פה נס בתוך נס. הנס הראשון מה היה? שנתרפו המים. הנס הראשון, היו מים רעים, מים שמזיקים, והם התרפאו. הנס השני, שמלח מה אמור לעשות? להבאיש את המים. ובמקום זה, מה עשו המים? מה עשה המלח? מיתק את המים. איך הגמרא אומרת במסכת ברכות דף עמוד א', שמה איסורים מרקים אמנותו של אדם? מלח, ברית מלח. מלח מה עושה? ממתקת את הבשר. השתבח שמו. יום אחד אני נותן שיעור באיזה אזכרה. ואני תמיד שהייתי הולך לאזכרות, תמיד הייתי אומר להם, שמע, אני בא בשמחה. אני בא בהתנדבות, אבל דבר אחד יש לי, שלא יהיה פה יום שכולו תורה. אם זה יום שכולו תורה, אין. אנשים, עכשיו זה לא אנשים כמו פה. זה אנשים, אתה יודע, בלי כיפות, שמים את הכיפות קרטון בשביל להיכנס להזכרה. עכשיו, שם ההזכרות, זה לא באים 20 איש. יש לך 150, 200, בתי כנסיות, זה לא יהיה, ליל שבעה שם זה משהו מדהים. בפרט משפחה שמכבדים אותה, זה יכול אפילו לבוא לממש, 200-250 איש, אני לא מגזים איתכם בכלל. ציבור ענק. אז תמיד הייתי אומר להם, תשמע, אני מוכן לבוא, אני דורש או יחידי, או עוד בן אדם. למה? זה בלי תועלת, זה יותר מדי, ואנשים אחר זה רעבים, רוצים ללכת לאכול, אין שקט. וברגע שהם יודעים שיש לך דרשה אחת, ולא הוא מדבר על את כל החידושים שהוא מצא בפרשת השבוע, אלא מה? נושא אחד, רב אחד, או שתי רבנים, מדברים פחות או יותר, קו אחד, נגמר, ברכה והצלחה, השתבח שמו. למה תלאה גם את הציבור, תורח ציבור? הרבה סיבות, הרבה פרטים יש. אחד הפעמים, נמצא באיזה מקום, עכשיו תשמע, אחרי זה חצי שעה שאני דורש, ודורש בכל רם, ולא הביאו רמקול, לא הביאו מיקרופון, אני כבר היה לי, ואין קול, כבר כל ענות, כל חלושה אני שומע, כבר היה לי קצת קשה. אז אמרתי להם שאם מישהו יכול להכין, הולך הגבאי, כולו בשמחה, כבוד הרב, כמה סוכר? אמרתי לו, תשמע, הסי, חצי כפי תביא, לא יותר מזה. בקיצור, בטעות, כשהוא מביא לי את זה, הוא אומר לי, תשמע, כבוד הרב, לא שמתי לב, שמתי לך שתיים מחומת הרגילות. אמרתי לו, לא נורא, פעם אחת נשתה מתוק. אני מברך שהכל נהיה מדברו, שמרחם, הכל מר. במקום לשים לי חצי כפי סוכר, שם לי שתי כפיות מלח קדושות. אמרתי, עכשיו מה אני אעשה? אם אני לא אשתה את זה, אני אפגע בו. אמר, אדם מבוגר, בגיל כמעט גיל 80, הלך, טרח, הכין, איך אני אפגע בו? קצת שני, תשמע, אני לא יכול לשתות, מה אני יכול לעשות? חמירה סכנת מייסורה. סוף אמרתי, על החיים ועל החיים, שתיתי את זה. ששאול לא ייפגע, אבל זה לא פשוט. אה? לא פשוט, שמע, שתיתי את המים עם המלח, מה נעשה? אתה מבין, אם הייתי אלישע הנביא, הייתי ממתק אותו, מה נעשה? טוב, אז זה וירפו המים היום, תשמע מה נהיה שם, התרפו המים, השתי ניסים נעשו שם, כי דבר אלישע אשר דיבר. אז כבר תראה כמה ניסים נעשו על ידו. הנס הראשון שלמדנו בשיעור, מה היה? הנס שלקח את הדרך, שזכה לראות את אליהו הנביא שעולה בשערה השמיים, וזורק את הדרת אליהו, קורע את ימי ירדן. הנס השני, כמו שראינו עכשיו, זה הנס של ריפוי מי יריחו. תראה איזה נס ופלט. הנס השלישי, אומנם הוא לא כל כך נעים, אבל יש הרבה לקח ללמוד ממנו. הנס השלישי, כשהוא חוזר מרפואת המים, הוא הולך לאיפה? לבית אל. הוא עולה לבית אל, ושם יש לך נערים קטנים יצאו מן העיר. דורשת הגמרא במסכת סוטה. בדף ממבב עמוד ב', מה הם באו והתחילו לבזות אותו ואמרו לו, והתכלסו בו ויאמרו לו, עלה קרח, עלה קרח.
למה עלי קרח? כי לעומת אליהו, אליהו היה כולו הרי כעדרת שיער. והוא, לעומת אליהו, נקרא קרח. ועוד אומרים רבותינו, אמרו לו, עד עכשיו היינו מתפרנסים מן המים. הולכים להביא ממעיינות מים מתוקים, מוכרים מים מינרליים, עין גדי, אקווה, אני יודע מה. מוכרים נביעות שאנשים יוכלו לשתות. עכשיו מה? ברגע שיש להם מים מתוקים, לא רק מתוקים, זה מים של נס, זה מים של רפואה. מי ששותה מהם יתרפא, איך אנחנו אומרים בסליחות? דענה לאלישע בריחו, ענה אינם. דענה לאלישע בריחו, איך אנחנו אומרים בנוסח של הרפואה? וכשם שריפא את העת על ידי אלישע, זאת אומרת, אלישע הנביא הוא ריפא את המים, כולו היה סוד הרפואה. אלישע הנביא זה סוד הרפואה, הוא מרפא את נעמן מצרעתו, הוא מרפא, הרבה הרבה רפואות נעשים על ידי אליהו הנביא. הוא מביא את חיית המתים לחבקוק הנביא, כמו שנלמד בהמשך. הרבה ניסים נעשו על ידו של, של אלישע הנביא, שתבח שמו. לכן מי שקוראים לו אלישע, זה שם מאוד קדוש, שם טוב, שם מאוד טוב. אז הוא, אלישע הנביא, עליו השלום, באים אותו, פוגשים אותו, ואומרים לו, תשמע, הרסת לנו את הפרנסה, הרסת לנו את הבריאות, מה לא עשית לנו? התחילו לבזות אותו. אומר הזוהר הקדוש בפרשת פיקודי בדף רש חף דלת סוף עמוד ראשון, ממשיך לעמוד ב' למעלה. אומר הזוהר הקדוש, מה זה אותם הנערים שהיו מנוערים מן המצוות, היו ריקים מתורה. ורבנו הרי מגלה סוד, כך כותב הרמ"א מפן ומגלגולי נשמות. וכך כותב גם כן רבנו אמנואל חי ריקי, השם יקום דמו. עליו השלום, קובל עליון היה. או שניהם אומרים את זה, גם הרמ"א מפנו, גם החושב מחשבות. ריקי. אומר, אומרים הקדמונים האלה, אומרים כך, כמה באו שם אליהו הנביא, מה אמר שם אלישע ואומר, אז עכשיו יבואו פה דובים ויאכלו אתכם. באו שתי דובים, לדעה אחת בגמרא בסוטה ממה פעמוד ב', לא דובים ולא יער. אותו מקום לא היה יער ולא דובים. עשה הקדוש ברוך הוא נס, נבראו דובים, נבראו יער, יצאו משם שתי דובים, ואכלו מהם 42 ילדים. אומר הרמ"א מפנו סוד גדול, שתי הדובים האלה זה בלק ובלעם. ו-42 ילדים זה כנגד 42 מזבחות שהקריב בלק, כמו שהגמרא מביאה שם בנזיר דף חף ג'. ולמה נעשה נש על ידי דובים? אז כתבנו בחידושים על השס לפני שנים. כיוון שהוא תלמידו של מי? של אליהו הנביא. ואליהו הנביא, הגמרא אומרת בראש פרק הפועלים, שבשעה שאליהו הנביא ירד למטה לבית המדרש, בשביל שבאו רבי חייה ושני בניו, יהודה וחזקיה, והתחילו להגיד, אתה גיבור לעולם השם, מחיה מתים, אתה רב להושיע. אמרו, משיב הרוח מוריד הגשם, התחילו להיות רוחות. כשבא להזכיר, ברוך אתה השם מחיה מתים, אומרת הגמרא שמה, מיד נעשה רעש בשמיים, מי גילה את הסוד הזה? עוד רגע עייר, תחיית המתים, ועדיין לא הגיע הזמן. אליהו הנביא, עיקו אותו 60 מכות פולסי דנורה, נתנו לו מכות של אש, לא הייתה לו ברירה, ירד למטה בדמות של דוב, וכולם ברחו וככה התפזרו. אתה רואה שאליהו הנביא למי נדמה? לדוב. לכן הניסים שהוא ביקש שתי דובים שיבואו, למה? הוא רצה להזכיר את זכותו של אליהו רבו, שבזכות אליהו רבו יהיה לו נס, ואז ותצאנה שתיים דובים מן היער, ותבקענה מהם 42 ילדים. תראה מה זה. ככה התפרסם, תראה עוד נס שנעשה על ידו. ולמה? הגמרא אומרת דבר מבהיל. הגמרא אומרת שאותם 42 נערים, ההיריון שהיה להם, להורים שלהם, לא עליכם, היה בליל יום הכיפורים. זמן שנאסר בתשמיש המיטה, וההורים שלהם לא הקפידו על האיסור הזה. מה קרה? קרה שבסוף נהרגו על ידי הנביא. מבהיל. הכך הולך משם אלישע להר הכרמל, ומהר הכרמל, למה להזכיר זכותו של אליהו? דענן אליהו בהר הכרמל. משם הולך לשומרון, ואז בא נס גדול שקרה, זה שעם, שהיו שלושת מלכים, מלך ישראל, זה היה בנו של אחאב, יהורם בן אחאב,
השני היה מלך יהודה, צדיק עצום היה, יהושפט מלך יהודה. הגמרא אומרת עליו בכתובות כף ג' עמוד ב' למטה, וגם בשלהי מכות, מכות כף ג', הגמרא אומרת, בואו ראה מה זה כבוד לתלמידי חכמים, תלמד אותו מיהושפט מלך יהודה, שבשעה שהיה רואה תלמיד חכם בשוק, הוא מלך ישראל, מלך יהודה. מלך יהודה היה, בשעה שרואה תלמיד חכם, מיד היה מחבק אותו, מנשק אותו ומגפף אותו. מחבק טוב, מחבק. מנשק, אנחנו יודעים, מה זה מגפף? ככה. עושה לו ככה, כבוד הרב, אני אוהב אותך, כבוד הרב, אתה תלמיד חכם, אני אוהב אותך. ככה. מלך יהודה היה. מלך, אתה יודע מה זה מלך? תראה רמב״ם בהלכות מלכים. תראה סנהדרין פרק ב', פרק כהן גדול. אתה לומד שם הלכות מלכים. אתה רואה מה זה היה דמות של מלך בעם ישראל. ככה. היה להם כבוד, הערצה. אז בא, היה בזמנו, והמלך השלישי, מלך אדום. השלושת מלכים היו, מלך ישראל, יהורם מלך אחאב, השני קראו לו יהושפט, מלך יהודה, והשני, והשלישי, מלך אדום. שלושת אלה באו נקבצו כנגד משע מלך מואב. משע מלך מואב, הוא היה נותן לאחאב המלך, היה לו דיל שהוא צריך לתת לו כל שנה סכום 100,000 קרים. מה זה 100,000 קרים? 100,000 כבשים מפותמים. מלבד זה צריך להביא לו עוד 100,000 אלים, אבל עם הצמר של שהגיזה תהיה לבית המלוכה. זה כאילו זה מס, ארנונה, מטעם המועצה. אז הוא צריך לשלם. אחאב הרי נהרג במלחמה, בא הבן שלו עלה למלוכה, ההוא, משע מלך מואב, מרד, לא הסכים לתת את הדבר הזה. משע, איך קוראים לו? יהורם אומר, תשמע, כזה סכום, אני לא יכול לוותר. 100,000 זה, 100,000 זה. מה הוא עושה פה שהוא לא נותן? נקום, נעשה איתו מלחמה. אבל לצאת כנגד מלך מואב, זה צריך, הוא לא מספיק לו לבוא לבד. שולח, שפת, שע, עכשיו, מי שלומד יודע שהיו פעמים שהיה נתק מוחלט בין מלך יהודה לבין מלך ישראל. אבל באותה תקופה, כמו בסיפור שלנו בפרק ג' במלכים ב', אז הם התאחדו. אומר לו יהושפט מלך יהודה למלך... לא. נכון. יהושפט מלך יהודה אומר, תשמע, אני... אתה רוצה... הוא שואל אותו, אתה רוצה לצאת למלחמה איתי? הוא אומר לו, בטח אני יוצא איתך למלחמה. מה שאתה רוצה, הסוסים שלי, סוסים שלך, מה שאתה הולך, איפה שאתה יוצא, אני יוצא. ככה אמר לו, כמוני חמוך, כעמי חעמך, כסוסי, כסוסיך. איפה אתה הולך, אני הולך. עכשיו, ולא זו בלבד, צירפו גם את מלך אדום איתם, יצאו שלושה בדרך. עכשיו, באיזה דרך הלכו? דרך מדבר אדום. יוצאים שלושת המלכים האלה, מלך ישראל, מלך יהודה ומלך אדום, הולכים ביחד. למה מוזכר בפסוק קודם מלך ישראל? אחד, כי הוא היה לו יותר שבטים. 10 השבטים היו איתו. 2, כי הוא זה שיזם את המלחמה. אז הוא מוזכר ראשון. אחר כך הרב מלך יהודה, הרב מלך אדום. האמת, שיהורם, הבן של אחאב, הוא לא היה צדיק. אבל מה? הוא לא היה רשע כמו אבא שלו. הוא לא ביטל את העגלים, עגלי הזהב שהקים ירובעם בן נבט. הוא לא ביטל את האשרה שהייתה עובדת איזבל אמו. אבל את נביאי הבעל, זה הוא כן ביטל. זאת אומרת, פחות רע היה לקדוש ברוך הוא, עדיין היו עובדים עבודה זרה, אבל לא כמו אצל אביו אחאב. שלושתם יוצאים למלחמה, הולכים 7 ימים בדרך. באמצע המדבר. אחרי 7 ימים, נגמר להם המים. לא להם, לא לבהמות שלהם, לא לעבדים שלהם, כל יוצאי המלחמה, מיד עמד המלך ישראל יהורם ואמר, ויום המלך ישראל אהה, כי קרא אדומי לשלושת המלכים האלה לתת אותם ביד מואב. הוא מצטער, ריבונו של עולם, מה עכשיו שלושת המלכים האלה ילכו יפלו ביד מואב? למה? מחמת עצמה, הם יהיו חלשים במלחמה, לא יהיה להם מה לעשות, אלה יבואו עליהם, ישר ינצחו אותם. בשביל לצאת למלחמה אתה חייב להיות שיש לך מחסנים, יש לך אספקה. אם אין לך אספקה במלחמה, האנשים נהיים חלשים, אז חייב שיהיה משהו.
טוב, הם יוצאים למלחמה. אומר לו יהושפט מלך יהודה, מה אתה בוכה? למה אתה בכיין? אתה צריך משהו, נביא לך מה שאתה צריך. ואז שואל יהושפט מלך יהודה, אומר, תגידו, האם יש כאן בסביבה שלנו איזה נביא השם? מיד בא אחד מעבדי מלך ישראל, ואומר, כן, פה אלישע בן שפט, אשר יצק מים על ידי אליהו. אומר, שמע, יש פה השגחה פרטית, בדיוק עכשיו אתה מדבר על נביא השם? הנה, יש פה, הזדמן לנו בשכונה, באזור, נביא השם נמצא, אלישע, כמה ניסים נעשו על ידו? היה להם שמחה גדולה מאוד. למה אמר לו פרו אלישע בן שפט אשר יצא כמה ידי אליהו? מפה הגמרא דרשה בברכות דף זין עמוד ב', גם בתנת ואליהו, דומה לזה בירושלמי, במסכת עירובין פרקי הלכה א', גדולה שימושה של תורה יותר מלימודה. למה? לא כתוב למד, אלא אשר יצא כמה ידי אליהו. תראו איזה דבר עצום זה. ויומר פרו אלישע בן שפט אשר יצא כמה ידי אליהו. למה הוא אמר אשר יצא כמה ידי אליהו? יכל להגיד לו, אשר הלביש את בגדו של אליהו. כך שאלתי כשהייתי ילד. שמע השאלה של ילד. כשלמדנו את זה, בתלמוד תורה, היה לי שאלה. למה כתוב, ויומר, פה אלישע בן שפט, אשר יצק מים על ידי אליהו. למה כתוב יצק מים? יכל להגיד, הלביש את בגדו, עזר לו בלחמו. למה דווקא בביטוי הזה של נטילת ידיים? המורה בתלמוד תורה לא עשה לי פותח את ידיך. ברוך אתה מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז רבי יובל אומר לך תירוץ יפה. הוא אומר, תשמע, עניין של מים, וזרקתי עליכם מים טהורים, מים זה עניין של טהרה, אז רצה העבד להדגיש פה את העניין של הטהרה. תירוץ יפה, לא חשבתי עליו. תשמע, שתי תירוצים אחרים שאני תירצתי ברבות הימים, אמנם לא כשהייתי ילד תירצתי אותם, יותר מאוחר, אבל אחסן מן בלש. שתי תירוצים יפים. אחד על דרך יותר פשט, השני יותר על דרך הדרש. תירוץ אחד תירצתי, בסייעתא דשמיא, כי מה עכשיו מחפשים פה? להביא מים לשלושת המלכים. אז בא עבד ואומר, פה אלישע בן שפט אשר יצק מים על ידי אליהו. אנחנו מחפשים עכשיו מים לעם. אז אלישע בן שפט שיצק מים, בזכות שהוא יצק מים, הוא יוכל גם ליצוק מים בשבילנו. וגם אפשר שרמז פה על הנס שעשה אלישע בזמן ביריחו. אשר, זה תירוץ אחד שאפשר לתרץ. למה הזכיר פה את העניין אשר יצק מים על ידי אליהו? אבל יש פה עוד דבר. כשאתה משמש, כן? כשאתה שמש, יש כל כך הרבה דברים מה לעשות. דוגמה למשל, איך הגמרא אמרה, אמר רבי יוחנן? הגמרא אמרה במסכת פרק המפקיד, במסכת מציאה, בדף מ"ב. אם יש לי מישהו שמתרגם לי את הברייתא הזאת, עלי בד אחד, תנא, אני מה יעשה? אני אקח לו את הבגדים ועד בית המרחץ. זה עניין של תשמיש. כשאתה משמש חכם, יש פה עניין של כבוד עצום בשעה שאתה יוצק מים על ידיו. זה כאילו סוג של ביטול לרב בהרבה יותר מאשר שהלכת והבאת לו איזה סידור. נכון? שהרב מצד עצמו צריך להתנהג בכבוד לאותו שמש. אתם יודעים כמה חכם יוסף חיים עליו השלום. שמעתי את זה מזקנים. כמה הוא עריץ את אותם שתי תלמידים ששילמו להם כסף. בדרשה ביום שבת, כשהוא היה דורש כ3 שעות מעלה מטה. זה סבא שלי סיפר לי זה. הסבא רבא שלי היה בשיעורים בדרשות שלו עד כמעט גיל 14. והיו כל הילדים יושבים בדרשה של רבי יוסף חיים, לא רק ב4 שבתות השנה. כל שבת הייתה. ב4 שבתות השנה דורש 4 שעות. אבל בשבת רגילה היה דורש 3 שעות. מתי היה דורש? היו מתפללים, הרי רוב העם היו מתפללים מנחה מוקדמת. כי החמין בעיראק לא היו אוכלים אותו בבוקר. העיראקים היו אוכלים את החמין, אתם יודעים מתי? בצהריים, אחרי מנחה. כן, ככה. אגב, לא רק בעיראק, בהרבה מקומות בעדות המזרח, החמין היו אוכלים אותו בסעודה שלישית.
בבוקר היו אוכלים סעודה עם דגים. ביצים, דגים, טפחי אדמה, אני יודע מה. כן, אבל לא מביאים את החמין. החמין היו מציעים אותו בצהריים. עכשיו, כמה יחכו? כבר הריח עולה, הריח של הטבית שלהם. אתה יודע מה זה טבית? טבית זה אורז, בפנים יש עוף, ושמים שם הל. הריח של זה עולה, יש כאלה אוהבים את זה יבש, יש כאלה אוהבים את זה רטוב, זה כאילו זה שורבה. בקיצור, נהיית רעב, אני לא אמשיך יותר מדי. יש כאלה מכינים עקברז, ושדיד ובדיד, כל מיני סוגים של מיני מאכלים יש. יום אחד אולי ניתן לכם שיעור איך מכינים את זה. בקיצור, אז הביאו שם את האוכל, היו מוציאים את זה, הם פללים מנחה, נגיד, איך אומרים, נגיד בשעה 1 בצהריים, 1:30, כולם הולכים לבית, עושים סעודה. עכשיו היום ארוך, יום גדול. חוזרים מהסעודה שלישית, באים לבית הכנסת, 3 שעות קודם השקיעה, היה הרב יוסף חיים עליו השלום, ובכל בתי הכנסת בבגדד היו דרשות, היו עוד חכמים שדרשו. אבל חכם יוסף חיים הוא היה הכי ממלא. הוא מרתק ובכולם, היו עוד רבנים שהיו מומחים והכל, אבל הוא היה הגדול שבכולם, אפילו שאתם יודעים שהוא לא היה רב רשמי, כאילו רב מטעם. הוא לא היה לו תפקיד, הוא לא נקרא חכם בשי. היה חכם בשי, היה הרב דנגור, הוא היה חכם בשי בזמנו של הרב יוסף חיים. ועוד חכמים, הבעל הגדולות אלישע, ועוד גדולים שהיו, גדולי עולם. הוא לא היה רב מטעם, כאילו רב רשמי מטעם הממשלה, ואף על פי כן הייתה לו חזקת אבות בדרשות האלה, מאביו הרב אליהו חיים, ומהסבא שלו הרב משה חיים עליו השלום. אז סיפר לי מור סבי, שהיו בדרשה עכשיו, שם הקיץ זה מגיע ל-50 מעלות חום. אתה יודע איזה חום רותח? לא, אין מסגנים, אין מבררים, הם חיפשו טכניקות איך לעשות כל מיני דברים לקרר את הבית. כן, אז בכלל היו ישנים בחצרות. לכן תראו בתשובות של הקדמונים, שעד לפני 100 שנה, בכל התשובות של רבני עדות המזרח, תראו שם הרבה תשובות בלכות איזה קריאה, בחושב משפט. הרבה דינים בנושא של איזה קריאה. יש ספר של אחד מצפת, לפני כמעט 180 שנה בערך הוא היה, שהוא עשה סיבוב ב-38 מקומות מדינות בעולם, אצל יהודים. הוא היה אשכנזי, אבל הוא ידע לדבר שפה ערבית, כיוון שהוא גדל עם היהודים בצפת. והוא עשה סיבוב, הוא מספר איך היה בדמשק, איך היה בארם צובה, איפה הוא לא הגיע, עד שהוא מגיע לבגדד. הוא היה בפרס, המדן, אפגניסטן, יזד, הוא כותב. שמונה ערים גדולות בפרס הוא הסתובב שם, בחלב, בקרבי מקומות, והוא מספר כל מקום את המקום שלהם. וכשהוא מגיע לבגדד, לעיראק, הוא מספר, כשהוא מגיע לערים האלה, כורדיסטן, הוא אומר, התפלאתי שבקיץ כולם ישנים איפה? על הגגות. אנשים היו חצי שנה בערך, מאחרי פסח עד סוכות, היו ישנים על הגגות. ממש ככה, ואז איזה קריאה, הוא הסתכל לי פה, והיא הסתכלה לשם, ואז באים לחכם בשביל שיפשר להם את הדין. זה לא סתם ההלכות האלה נאמרו בגמרא בפרק ראשון של מסכת בתרה. זה בבא בתרה, זה מסכת שעוסקת בדיני איזה קריאה, באמת ככה היה. הוא אומר, אז הבנתי, ככה הוא כותב שם, הוא אומר, הבנתי את הסוגיות של הגמרא שדיברו, למה? כי התלמוד איפה התחבר? בבבל, הוא אומר, בבבל עד היום ישנים בגגות. זה בדרך רמז, הגמרא אומרת במסכת פסחים, בדף פאה עמוד ב', אומרת שכשהיו אומרים את ההלל, אז היו פקע איגרה, אז היו עולים על הגגות מרוב שמחה. למה? כבר היה להם חם, כבר היו עולים על הגגות, אתה מבין? גם רשי כותב שכשהיו עושים דרכם לעשות את הסוכות, בזמנם היו עושים את זה בחצרות, למעלה. כך רשי כותב, גם במסכת סוכה, וכמה מקומות רשי מזכיר את זה. זה היה דרכם, היו שנים על החצרות, ככה היה. לא כתוב אצל דוד המלך, איפה הוא ראה אותה שמה? בחצר. הייתה שמה, ראה אותה בחצר. ככה היה בזמנם, החצר היא הייתה מאוד מאוד, היום אנשים כבר נכנסים לבתים. ומי שכבר יש לו איזה חצר, וואה, כמה גדרות עושה לה. עושה לה גדר כזו וגדר כזו, ושם, ואחרי שעשה גדר, עוד הוא לוקח אחר כך את ה... את ה... זה הירוק, איך קוראים לו? יריעות, בדיוק. בשביל שלא יהיה איזה מישהו שיציץ לו בטעות, מי יודע כמה, מה הוא שם שם. אתה מבין? איך ידע
שהיו באים בבית כנסת, אוכלים משהו קל. כן. נגיד, כן. זה היה סעודה ראשונה. סעודה שנייה. סעודה ראשונה, ליל שבת. סעודה שנייה. כן. מתי היו אוכלים את הסעודה? נכון. לפני מנחה? אחרי מנחה. מתפללים מנחה גדולה. אוכלים סעודה שלישית עם חמין, הכל כהוגן. ואחר כך אוכלים לבית הכנסת. תגיד, האוכל חמין בשבת חייב מיטה. אז באמת... כל מי שיודע, הטבית של העיראקים, החמין, הוא לא מכביד. כי הוא לא עשוי, הוא עשוי. יש כאלה עושים אותו מאורז ועוף, יש כאלה עושים אותו מאורז ובשר. ולכן, זה לא דבר שהוא מכביד. מה מכביד? זה השועית, זה החומוס, זה הטפחה אדמה, החיטה, הגריסים. זה מאוד מכביד על הבן אדם. אבל אם אתה אוכל אורז ועוף, גם אם זה ישב כמה שעות, זה לא מכביד כמו חמין רגיל. אני אומר לכם, אני יודע, כי אנחנו במשך שנים, אנחנו יודעים מה זה. זה הטבית, היינו אוכלים אותו אצל הסבתא, וגם היום, מדי פעם, אני לא חסיד כל כך גדול של טבית. אני אוהב טבית, אבל יותר טעים החמין הנורמלי יותר. אנחנו, מראתי מי גם הכינה גונדים וכל מיני דברים, אז אנחנו מזה וגם מזה, אל תנח ידיך, השתבח שמו. אז זה, עליו השלום, הרב יוסף חיים, כשהיה דורש, היה חם. היו משלמים לשתי תלמידים כסף, במשך שעות, שלוש שעות, היו צריכים להניף, זה היה מאברך של הרב יוסף חיים. אתה יודע איזה חום להיות עם, עם התרבוש הגדול הזה, ועם כל הבגדים, והבגד שלו היה מגיע גם עד, ממש עד קצה אצבעותיו, והיו שניים עומדים, אחד מפה, ואחד מפה, והרב יוסף חיים היה נכנס לבית הכנסת, ושורות, וזה היה כשהיה מגיל 26, תשימו, תדמיינו לכם מה זה, זה מבהיל, מבהיל איזה הערצה היה לו. אמר הרב אפרים כהן עליו השלום, אם היו הבני הדור בזמן הנביאים שומעים לנביאים, כמו שאנחנו שומעים לרב יוסף חיים, הגאולה הייתה באה, כך הוא אמר. היה להם הערצה. הרב יוסף חיים היה אחד תופס אותו מיד הזאת, והשני תופס אותו מיד הזאת, ואז יש שורות. כמו פה, יש לך שורות. והיה רב, והיו כולם היום מנשקים לרב את הידיים, ככה. זה היה לפני השיעור. אחר כך הרב גמר את הסיבוב הזה, הולך לסיבוב השני. גומר את זה, הולך לסיבוב השלישי. זה היה מעמד, כבוד התורה, וכל שבת חזר על עצמו. ובשבתות, מה היה דורש? רוב הדרשה שלו הייתה בדברי אגדה. ובתוך השיעור הזה היה בולל את ההלכות שמזה הוא חיבר את ספר בן איש חי, שנה ראשונה ושנה שנייה. אז מזה זה התחבר. איך זה התחבר הספר הזה? זה התחבר מההלכות שהוא היה מלמד את העם, והיה מושך אותם. היו באים נשים. היה עזרת נשים, אומרים, לא היה כיסא לשבת. לזוז לא היה שם המקום. והיה נס שפעם אחת, העזרת נשים, מרוב הכובד של האנשים, נפלה. והרב יוסף חיים באמצע הדרשה, הסתכל, איך שהסתכל, אותו רגע זה נעצר. ככה, עליו השלום. אז זה היה חם, תראה מה זה. אז זה כתוב פה, ויאמר פה אלישע בן שפט, אשר יצק מים על ידי אליהו. היה לי בזה עוד פירוש, אני לא זוכר אותו כעת, למה דווקא יצק מים. אמרנו מהם שתיים, יש לי עוד פירוש בזה. אם אני אזכור, אני אגיד לכם, אם לא עכשיו, בין לינדר פעם אחרת. למה דווקא העניין הזה, שיצק מים על ידי אליהו. טוב, אבל התירוץ לכאורה, מה שנראה פה בדרך פשטות, כמו שאמרנו מקודם, כי הוא רוצה להביא נס. של מים, ולכן הוא מביא פה, הוא מדבר פה על העניין הזה של המים. אשר יצק מים על ידי אליהו. ויאמר יהושפט, יש אותו דבר השם? אם יש לנו כאן סימן, יש לנו סימן שיהיה לנו טוב. כי אם יש פה נביא השם, הוא לא נמצא פה בחינם. הכוכח לעשות לנו נס. הלכו שלושת המלכים. בא יהושפט, בא מלך ישראל, ובא מלך אדום, עומדים, לפני אלישע, אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו צריכים נס, אין לנו מים. ישר, הוא לא מרים את העיניים שלו על מלך ישראל, הוא לא מדבר. למה דורשת הגמרא במסכת מגילה כפחת עמוד א', מכאן למדנו שאסור לאדם להסתכל בפני אדם רשע. אלישע הנביא היה בעל שמירת עיניים, רואים את זה בכמה מקומות. פה, בסיפור הזה, וגם בפרק ד', רואים את זה בסיפור עם האישה השונמית. כי איפה היא עמדה? היא עמדה בפתח. אז רבותינו אומרים, למה היא עומדת בפתח? זה הבית שלך, לא? יש כאן רב.
וזה הבית שלך, תיכנסי, תבקשי ממנו ברכה. לא, ידעה שהוא לא מסתכל בפניה. ולכן את מי הוא שלח כל הזמן? את גחזי. כי גחזי אין לו בעיה. בזמנו, כשאני הייתי בזמן של השידוכים, אז היה איזה מישהו, אמר לי, תשמע, אתה משתדל בשמירת העיניים. איך תדע אם אתה לוקח אישה יפה, לא אישה יפה? אמר, אני עם הארץ, ילך איתך. הגמרא אומרת בבבא בתרא, קוף סמכת עמוד א', צורבם דרבנן, תלמיד חכם שרוצה לישא אישה, הוא לא מבין מי יופי, הוא לא... אמר, לידבר, לידבר זה לשון ינהיג, הנהגה. לידבר, ייקח איתו מישהו, עם הארץ, יסתכל, יגיד לו איך היא, נראית, אתה מבין? אבל הוא לא אישה אישה, עד שלא ירדה, איך היא? נכון. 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 ירענה, קודם כל, שאלה שלך, שאלה טובה. זה גמרא מה שהזכרת בקידושין מ"א עמוד א', אמר רב יהודה אמרה, אסור לאדם שקדש שתות שירנה, שואל אמר שעה, אז איך אברהם אבינו אמר, הננה ידעתי כי אישה יפת מראית? הוא נשוי איתה לפי דעה אחת במדרש מגיל 15. זאת אומרת, 75 שנה אתם נשואים ואתם לא מסתכל עליה, איך יכול להיות? הננה ידעתי? אלא כתוב במרשה, כל זה לשאר בני עלמה. למה? כי כל החשש שהם לא אוהב אותה. אבל צדיקים אוהבים אותם, כי כל המטרה שלהם של הנישואין זה לא הגשמיות, זה הרוחניות. יש עוד תירוצים אבל. טוב, ויאמר אלישע אל מלך ישראל, מה לי ולך? מה באת אליי? אתה מתי נזכר שצריך לבוא לרבנים? כשאתה צריך ישועה. כשטוב לך, הכל בסדר, אז אתה לא בא, אתה מסודר עם בורא עולם. אבל כשכואב לך ומציק לך, תשמע, אתה שואל רבי יובל, אתה אומר כולם כך. יש יהודי מבת ים, כל בין חודש לחודש וחצי, הוא מגיע בסביבות 10 פעמים בשנה לרבי מאיר בעל הנס. אני הייתי הרבה הולך שמה, רבי מאיר בעל הנס. יום אחד, אני רואה מישהו, תשמע, עושה שם סעודה. מה זה סעודה אבל? סעודת מצווה בפועל. אין חלק בבהמה שלא היה שם. כל החלקים הטובים ביותר, אתה יודע מה זה החלקים הטובים ביותר? זה החלקים האחוריים, אלה שמנקרים אותם. תביא לך שם ביז, אתה יודע מה זה ביז? זה חביבי, זה העטינים של הבהמה. זה הדבר, בין הדברים אולי הכי טעימים שיש בבהמה. כל החלקים, הסינטות, כל הדברים הכי טובים הם כל השמות וכל החלקים, הכל לך שם, עם מכשר מעודר, עם מכשר מצוין. טוב, פעם אחת ראיתי אותו, תשתבע שמו, אשרב אשר חלקו. עכשיו, הוא לא מביא ל-20 אנשים. הוא מביא לכמויות, זה משהו מדהים. הוא מחפש אנשים יבואו ויוכלו. פעם אחרת, חודש אחרי, עוד פעם אני רואה אותו. בפעם השלישית גלידה כבר מפניה. תראו, תגיד לי, זה לכבוד מי? ולכבוד רבי מאיר בעל הנס. מה זה לכבוד מי? אמרתי לו, אשריך ואשרי חלקך, אבל מה? יש לך איזו ישועה שאתה היית צריך? אמר, מה נראה לך? אני מחכה שחס ושלום הקדוש ברוך הוא יביא מכה ואז אני אעשה נס? ואז אחרי שהוא יעשה לי את הנס אני יודע לו? לא. אומר, אני כל חודש וחצי, כל חודש, חודש וחצי אני בא, עושה סעודה תודעה לקדוש ברוך הוא, על זה שהכל בסדר. שהעסקים מצליחים, שהבריאות טובה, שהכל מצליח. כי הגמרא אומרת בעצמה, במסכת ברכות, הגמרא אומרת, שכשראו היה חולה רבי זרה, מה אמר לו שם? בדף ממבב, רבי אברהו אמר, כשיתרפא קטין החריך שקה, אני מה יעשה? יעשה לו סעודה. פה למדנו שכשאדם בריא, עושה סעודה תודה על הקדוש ברוך הוא. אגב, תדעו לכם, בזמנו, כשהסבא שלי, עליו השלום, היה חולה במחלה, לא עליכם, נתרפא. אז בזמנו, שאלו את רבי דוד, בני המשפחה, חושבת רבי דוד אבו חצרה, אמרו לו, כבוד הרב, לעשות סעודת הודיה? אמר, בטח לעשות, אבל לא ברוב עם. אומר, למה? שלא יהיה כתרוג. כן, שלא יהיה כתרוג. הוא אומר, חכו, חכו, גם אם הסעודת הודיה, תחכו, תחכו קצת. כמובן, כל מקרה לגופו. להודות לקדוש ברוך הוא צריך, לעשות סעודת הודיה, להודות לבורא עולם צריך. אבל שלה באיזה דרך, באיזה כמות. אבל תראה, הוא, אותו צדיק, הוא מבת ים, עושה שם, אני לא יודע את התאריך להגיד לכם מי שרוצה ללכת לאכול שם, אני לא יודע לתת לו את התאריך, אבל כל חודש, חודש וחצי, בן אדם מגיע, מוציא שם בשרים, עושה שם כמה שעות על האש, רק מחלק לאנשים, להודות לקדוש ברוך הוא שהכל טוב לו. למי אדם ישמור את הכל, תגיד לי? למי? למי ישמור? אז זה הולך אלישע, אומר לו, אומר למלך, אומר לו, מה לי ולך? מה קרה נזכרת? עכשיו באת אליי? ועוד דבר אגיד לכם, שהוא חשוב לדעת אותו, מאוד מאוד חשוב. באת לרב, היית צריך פלל על אשתך, על הילדים שלך,
על עצמך, לא משנה מה, אפילו דבר קטן. כשתתרפא הילד, שיתרפא הבן אדם, תבוא לחכם, תגיד לו הרב ברוך השם, הכל בסדר. כמה זה חשוב? בזמנו, אחד, כן, רבי אלעזר, אתה יודע מה אמר בשבוע שלפני שנפטר? ליל שישי האחרון לפני שנפטר, שמקום דמו, אמר ככה, אמר די, צעק בבית, די, בא אשתו הרבנית, אמר מה יש לך הרב, מה קרה? אמר לא מסוגל לחיות יותר בעולם, מרוב הצרות שאני שומע, אנשים לא אומרים לי שטוב להם. אתה מבין? עכשיו, כמה ישורות נעשו על ידו? לא מהם לספר. הבנת, התרחת את עצמך, עד באר שבע, נסעת, הלכת, חזרת, אחרי תקופה הסתדר לך, לא באת להגיד, למה? יש הרבה חכמים, אל תשכח, תבשר אותי כשיהיה לי טוב. כן, אחד מבני המשפחה שלנו, שלי, אחד מבני המשפחה, בעבר, אתה יודע איך זה, שבבניקים, יושבים על הברזלים, חברה, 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 חברה היטלה, נתפס איתם. נתפס איתם, נהיה כאחד מהם. נהיה כאחד, לא אחד, כאחד מהם. נהיה. בזמנו, לחמור אבי, לחכם שלום. אמר יותר כבוד הרב, אנחנו בני משפחה. אמא של חכם שלום וסבתא שלי, אחיות. אנחנו בני דודים. אז יש לנו קרבה, חכם. אמר בסדר, נזכיר אותו. עברו שנים. ארבע שנים. ארבע שנים עבר מאז. אותו אדם, עבר תאונת אופנוע קשה מאוד בכביש אחד, כביש מספר אחד שם, בין תל אביב לירושלים, עף 50 מטר מהאופנוע איך של האלה, של הגדולים, איך קוראים להם? אלה האופנועים הגדולים, לא יודע את השם שלהם, האופנועים האלה, הוא עף משם, האופנוע כולו התרסק, הוא עף כולו לתוך שדה, לתוך מטע, 50 מטר, 50 מטר. כשבאו שם אלה שבודקים, אמרו, בטוחים שהבן אדם הלך להביא את המשיח. טיפת דם לא יצאה ממנו. אין מושג מי ירד שם, איזה סבא, איזה צדיק, מלאך לתפוס אותו, אבל כולו מכות יבשות. אז הוא הבין שזה רצון השם, שהוא יחזור בתשובה, מאז עלה ונתעלה. לימים, הגיע יום חתונתו, יום שמחת ליבו. אז מורבי הלך להביא לחכם שלום, הזמנה לחתונה. אנחנו בני משפחה. אמר לו, של מי החתונה? אמר לו, של פלוני. אומר לו, חכם שלום, אבל הכל בסדר איתו? אמר, כן, ברוך השם, הוא חזר בתשובה כבר לפני שנה. אמר לו, למה לא סיפרת לי? אני כל יום בוכה עליו בברכת כהנים. ככה אמר לו. אמר, כל יום. אמר לו, כבוד הרב, אתה צודק, אתה הייתי? תראה מה זה. אז זה, ויאמר אלישע אל מלך ישראל, מה לי בלך? מה אני מכיר אותך מזה סיבוב? למה? לא רצה להסתכל לו בפנים כמו שאמרנו, שעשו להסתכל לפני אדם רשע. אומר לו, עכשיו נותן לו תוכחה. לך אל נביא אביך. זה נביא הבעל. אפילו שהוא הוריד אותם כבר, אבל הוא כבר, כשאתה רוצה על בן אדם, אתה רוצה עליו עד הסוף. לך אל נביא אביך ואל נביא אמך. ויאמר לו, מלך ישראל, אל תדבר ככה עליי. למה כשאתה מדבר ככה, אתה גורם כתרוג. אז ככה אמר לו, ואומר לי הגיע הרב, טוב. ויאמר אלישע, חי השם צבאות אשר עמדתי לפניו, כי אולי פני יושפת מלך יהודה אני נושא עם הביט אליך ומראיך. ואתה כחול עם מנגן, ואי כנגן ומנגן, ותהיה עליו יד השם. אז הגמרא דורשת על זה במסכת שבת בדף למד, ובפסחים קופי וזין, שהוא התחיל לנגן, ואז חזר עליו רוח השם, ועשה את הניסים הנפלאות. השם יזכה אותנו, זכה, שקדוש ברוך הוא יזכה אותנו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, קיים כל דברי תלמוד תורתך באהבה. בכבוד כבוד מורנו ורבנו. חזקים וברוכים. נפש כל חי, ברוך חי העולמים. תודה רבה לכבוד הרב הגאון רבי אייל שמזכה אותנו להפיץ את התורה. איזה שיר? איזה שיר נשיר? חידל דגול מרבבה יברך לגברה רבה תנפשי אהבה באהבה וברוב חיים